אני שמחה שחזרתם אלינו לפרק הרביעי בקורס ההכנה ללידה של שיבא תל השומר. שמי שולי גינדי ואני מיילדת כאן בשיבא. בפרק זה אציג את כל השיטות לשיקוך כאבים בזמן הלידה ואת היתרונות והחסרונות שלהן. זה אחד התפקידים החשובים שלי כמיילדת, לעזור לך להתמודד עם כאבי הלידה ולתת לך את כל המידע כדי שתוכלי לבחור בשיטות שהכי מתאימות לך. אתחיל בהצגת השיטות הטבעיות ואמשיך בהצגת שיקוך הכאבים התרופתי וההרדמה האפידורלית. בשיטות הטבעיות ניתן להשתמש בכל שלבי הלידה. אם בחרת בלידה טבעית, שיטות שיקוך הכאבים הטבעיות ילוו אותך מתחילת הצירים ועד להולדת התינוק ממש. אם בחרת בלידה מולחשת עם אפידורל, עדיין תוכלי להשתמש בכל השיטות הטבעיות עד לקבלת ההרדמה. נדבר על שימוש במים להקלת הכאב, על החשיבות של תנועתיות בלידה, על חימום כאמצעי ללחוש כאב, על נשימה נכונה בזמן הצירים ועל עיסויים שיכולים להקל על הכאב. למים יש אפקט מרגיע ומלחש. לא פעם זרם מים ישיר על הגב או על הבטן בזמן ציר יכול להפוך אותו לנסבל. אני ממש ממליצה לך להיכנס למקלחת או לאמבטיה בזמן הצירים. השהות במים חמימים וזרמי המים הממוקדים יעזרו לך להתמודד עם כאבי הצירים. ההמלצה שלי רלוונטית גם לשהות בבית, אבל גם לחדר לידה. כל חדרי הלידה מצוידים באמבטיה או במקלחת פרטית. בנוסף, אצלנו בשיבא במרכז לידה טבעי יש אמבטיות ייחודיות ללידת מים. מחקרים רבים הראו כי נשים שילדו ללא הנחיה של מיילדת בחרו להתמודד עם כאבי הצירים בתזוזה. אני ממליצה לך לנוע כמה שרק תוכלי, לטלטל את האגן, לקפוץ על כדור פיזיו ועוד. במהלך הלידה תגלי שהגוף שלך יודע מה לעשות ומכוון אותך לתנועות המקלות על הכאב. חדרי הלידה אצלנו בשיבא מרווחים ומאפשרים תנועתיות. תוכלי לנוע בחדר ולהשתמש בכל המתקנים שבחדר, אם זו המיטה המתכווננת, כדור הפיזיו או שרפרף הלידה. רטיות חמות מעמעמות את כאבי הצירים. ניתן להשתמש במגבת או בבד ספוג במים חמימים ולהניח אותם על הגב התחתון או על הבטן התחתונה. דמות האישה הקוראת ללדת שכולם אומרים לה לנשום, לשאוף ולנשוף מופיעה לא פעם אחת בסרטים ומסדרות. אבל איך בעצם כדאי לנשום בלידה? נשימה מומלצת בזמן הצירים כוללת שאיפה עמוקה דרך האף שתמשיך אל חלל הבטן ולא תיעצר בחלל בית החזה והכתפיים. כדי להרגיש את הנשימה כדאי לשים יד על הבטן ובסוף שאיפת האוויר כדאי לרוקן בנשיפה איטית את האוויר דרך האף או הפה. כדאי לתרגל את הנשימה הזאת מדי יום, כשיש לך 5 דקות של שקט וזמן לעצמך. נשימה יחד עם בן או בת הזוג יכולה לעזור לך לנשום נכון ולהיכנס לקצב. התנשפויות מהירות אינן מומלצות. הן עלולות לגרום להיפרוונטילציה ולירידה ברמת החמצן לעובר. נשים שונות מגיבות בצורה שונה למגע בזמן ציר. נשים שאוהבות מאוד מגע ביום יום עלולות להירתע ממגע בזמן ציר ולהפך. נשים שלא אוהבות מגע ביום יום עשויות להזדקק מאוד למגע בזמן הצירים. היולדת עשויה לשנות את דעתה כמה וכמה פעמים במהלך הלידה. חשוב להיות קשובים לה, לזרום איתה ולא לפקפק בה. אצלנו בשיבא, צוות המיילדות כולו קשוב לרצונות ולעדפות של היולדת, באותו הרגע. אנחנו יודעות שמשהו שהתאים לך קודם, יכול לא להתאים לך עכשיו, ויודעות להציע את המענה המתאים בזמן המתאים. מהניסיון שלנו ראינו שיש כמה עיסויים שעוזרים במיוחד בזמן הצירים. אני רוצה להזמין את קרן כדי שתעזור לי להדגים כיצד לבצע את העיסויים בצורה הנכונה ביותר. עיסוי של הגב התחתון, כף יד מלאה מעשה את הגב בתנועות סיבוביות או בצורת המספר 8. היד השנייה תומכת בבטן או מעשה גם היא את הגב. טלטולי אגן, שתי ידיים תומכות באגן משני צידיו ומכוונות את היולדת לטלטולי אגן עדינים. אפשר גם ללחוץ על האגן משני צידיו. שחרור שרירים, יד אחת תומכת בגב התחתון והשנייה אוחזת בברך של היולדת ומסובבת את הרגל. עיסוי כזה גורם לשחרור שרירים וכווצים לא רצינויים בזמן הלידה. לאחרונה הכנסנו אל חדרי הלידה בשיבא שימוש ברפואה משלימה ודיקור סיני. מצאנו שפרקטיקות כמו שיאצו ודיקור עוזרות מאוד בהתמודדות עם כאבי הצירים. מדובר באפשרות נהדרת עבור יולדות שרוצות להימנע מאפידורל וגם עבור נשים שרוצות אפידורל אך סובלות מאוד בשלבים המוקדמים של הלידה. מדובר בשירות שניתן ללא תשלום וזמין לכל הילדות שילדות אצלנו. יש צורך באישור רופא חדר לידה. בשיבא נעשה שימוש בשני סוגי שיקוך כאבים, טשטוש או הרדמה אפידורלית.
הציג אתה את המאפיינים, היתרונות והחסרונות של כל אפשרות. פטידין היא תרופה להקלת כאבים, מותה משפחת תרופות כמו המורפין. הפטידין ניתן ליולדת דרך הווריד וגורם לטשטוש, תחושת היי וקצת חוסר התמצאות בזמן ובמקום. הטשטוש מאפשר ליולדת לנוח מכאבי הצירים ואפילו להירדם, אבל לא מבטא לגמרי את הכאבים. יתרונות השימוש בפטידין. הפטידין מקל מעט על הכאבים, הוא מתאים בעיקר לשלב הלטנטי של הלידה עד פתיחה 4, שבו לעתים יש כאבים חזקים אך עדיין לא ניתן לקבל אפידורן. הוא מאפשר שינה, מה שנותן ליולדת אפשרות לאגור כוח להמשך. לטשטוש יש אפקט מרגיע, מה שמפחית את הפרשת האדרנלין, הורמון הלחץ, מעלה את הפרשת האוקסיטוצין, הורמון האהבה, ובכך מקדם את הלידה. חסרונות השימוש בפטידין. הפטידין מחייב השארות במיטה וחיבור רציף למוניטור. זהו חיסרון משום ששכיבה במיטה מנוגדת לעיקרון התנוחות האנכיות ולרצון לקיים תנועתיות בלידה. הפטידין גורם לבחילות, ומסיבה זו הוא תמיד ניתן יחד עם תרופה בשם פנרגן, שהיא נוגדת הכאב ומרגיעה. חיסרון נוסף הוא שפטידין אינו מבטל את הכאב, אלא רק מטשטש ומעמעם אותו. עוד חיסרון הוא שהפטידין היא תרופה שעוברת שלייה, כלומר, הטשטוש עובר גם לעובר, שיציג מוניטור שקט יותר עם מיעוט האצות דופק. מכיוון שהפטידין עובר לעובר, לא מומלץ לתת אותו ליולדת לקראת סוף הלידה. במצבים בהם ניתן פטידין בסוף הלידה, התינוק עלול להיוולד רדום ולא לבכות. במקרים כאלה התינוק מקבל תרופה נוגדת, אנטידוט לפטידין, שמאירה אותו מיד. זריקת האפידורל קרויה על שם החלל האפידורלי בחוט השדרה שאליו היא מוחדרת. רק רופאים מרדימים רשאים לבצע הרדמה אפידורלית. בחדרי הלידה שלנו ישנם שני מרדימים, אחד בחדר לידה ואחד בחדר ניתוח. את הזריקה ניתן לבצע באחת משתי תנוחות. כאשר היולדת שוכבת על הצד בתנוחה עוברית, או כאשר היולדת יושבת מכופפת. ההחלטה על התנוחה תלויה בהעדפת המרדים. ההרדמה מתבצעת בשלושה שלבים. השלב הראשון הוא חיטוי האזור בחומר חיטוי קר. השלב השני הוא הרדמה מקומית. זאת ניתנת בזריקה קטנה ומלווה בכאב קצרצר. השלב השלישי, שאותו כבר לא תרגישי, הוא החדרת מחט עד לחלל האפידורלי בחוט השדרה. עם יציאת החלל, המרדים מוציא את המחט ומשאיר צינורית קטנה שנקראת קטטר אפידורלי, אליה הוא מזריק את חומר ההרדמה. כלומר, בסיום התהליך אין מחט שמחוברת אלייך לגב, אלא רק צינורית גמישה. מומלץ שלא לזוז בזמן ביצוע ההרדמה, אפילו בזמן הצירים. המיילדת שמלווה אותך תתמוך בך לאורך כל התהליך, והמרדים יתאים את עצמו לריתמוס הצירים שלך. רוב הסיכויים שיבקשו מהמלווים שלך לחכות רגע בחוץ, בזמן ביצוע הרדמה. מכיוון שמדובר בפעולה סטרילית, השאיפה שלנו היא לבצע אותה עם כמה שפחות אנשים בחדר. ההרדמה פועלת תוך 10 דקות בערך, אבל גם לפני שהיא נכנסת למלוא הפעולה, כבר תגישי הקלה בצירים, עד שלבסוף לא תחושי אותם כלל. המרדים יחבר את הקטטר האפידורלי למכשיר שיזליף לחומר הרדמה לכל אורך הלידה. שימי לב, יש לך שליטה מסוימת על רמת ההרדמה. תוכלי ללחוץ על כפתור שיוציף כמות קטנה של חומר הרדמה, כשתרגישי צורך בכך. אני ממליצה לך תמיד להתייעץ עם מיילדת אם כואב לך, לפני שאת מעלה את מינון חומר ההרדמה. אנחנו פה בשביל לעזור לך, ויש לנו הרבה מאוד דרכים להקל עלייך את הכאב. אחרי שהמרדים יסיים את פעולתו, הוא יסביר לך שעלייך לשכב למשך הלידה כולה. ימדדו לך לחץ דם כמה פעמים ותחוברי למוניטור רציף לאורך כל הלידה. כדי שתוכלי לקבל אפידורל בלידה, צריכים להתקיים כמה תנאים מקדימים. חתימה על טופס הסכמה לקבלת אפידורל, שאותו תקבלי בחדר הלידה. הצגת ספירת דם עדכנית עד חודש וחצי אחורה, שבערכי תסיות הדם יהיו מעל 100. חשוב לזכור להגיע איתה ללידה. מצב בריאותי תקין, ללא חום, ללא בעיות בעמוד השדרה וללא זיהומים בעור ובגב. קבלת נוזלים לווריד בעירויים. מכיוון שחומר ההרדמה עלול לגרום לירידה בלחץ הדם, חשוב לקבל עירוי נוזלים שמעלה את נפח הדם ומונע את צניחת לחץ הדם. לאפידורל יש הרבה יתרונות. לידה עם הרדמה אפידורלית היא לידה נטולת כאבים כמעט לחלוטין. ההרדמה משפיעה מהר וליולדת יש השפעה מסוימת על מינון החומרים המרדימים, מה שמגביר את תחושת הביטחון והשליטה. יתרון חשוב נוסף הוא שחומר ההרדמה אינו מטשטש את היולדת ואינו משפיע על העובר. עם זאת, יש להרדמה אפידורלית גם כמה חסרונות. היא מחייבת שכיבה במיטה וניטור רציף במוניטור, מה שמפחית את התנועתיות בלידה. הוא מאפשר לידה רק באחת משתי תנוחות, על הגב או על הצד. לעתים ההרדמה מקשה על היולדת ללחוץ וגורמת להארכת השלב השני של הלידה.
האפידורל עלול לגרום לירידת לחץ דם אצל היולדת וגם להאטות בדופק העובר. על פי רוב ניתן לפתור זאת באמצעות שכיבה על צד שמאל, עירוי נוזלים או תרופות להעלאת לחץ הדם. בשל ההרדמה האפידורלית לא פעם יולדות לא מצליחות לתת שתן בכוחות עצמן. יש צורך בהוצאת שתן עם קטטר חד פעמי. ההרדמה האפידורלית מבוצעת בכמעט 60% מהלידות אצלנו בשיבה, וצוות המרדימים שלנו מנוסה מאוד. תופעת לוואי נדירה של הרדמה אפידורלית היא כאב ראש. אם את חשה כאבי ראש עזים אחרי לידה מולחשת, חשוב שתשוחחי עם הרופאים, יש לכך טיפול מהיר ופשוט. את הפרק הבא בקורס שלנו נקדיש לנושא שאולי מעורר את זה חשש, אך חשוב לי שתכירי, התערבויות שונות בלידה. אציג בפנייך את הדרכים השונות להתחיל לידה ולזרז לידה, אדבר על לידות מכשירניות ואספר לך על הלידות הקיסריות הידידותיות והייחודיות שיש לנו בשיבה. תודה ונתראה בפרק הבא.